המטרות המיידיות. אתה שואל איך אתה יכול לגרום לעצמך את ה-X משאבים שיש לך להשקיע למטרות הגדולות יותר. אני בכוונה טרחתי לציין שיש לך משאבים מוגבלים. כי אם לא מוגבלים אתה בא מלכתחילה, או במילים אחרות, כשאומרים שיש לך משאבים מוגבלים, פירושו שמשהו תצטרך לסבול. משאבים מוגבלים, שתי מטרות, משאבים לא חייבים לסבול משהו. אי אפשר לקנות גם וגם. עכשיו השאלה היא, זה איך לאלץ אותך, איך אתה מאלץ את עצמך, את המשאבים שלך, להוציא אותם על המטרה הזאת ולא על המטרה הזאת. זה כמו לשאול, איך לגרום למישהו לקנות את המוצר שלך ולא מוצר אחר. נגיד, בהנחה שאתה רוצה, זה אותו דבר, כי אתה כבר מוכר, יש לך שתי מטרות, שני מוצרים, אתה רוצה למכור את המוצר הזה ואת המוצר הזה. יפה. עכשיו, אז מה שואלים? מה גורם לבן אדם להוציא את המשאבים שלו על מטרה אחת ולא על מטרה אחרת? אז מה התשובה? נו, מה התשובה? תן את התשובה. במה תלוי אם הוא מוציא את המשאבים שלו על המטרה הזאת או על מטרה אחרת? כמה הוא חושב שזה חסר לו? שניהם חסרים לה. במה זה תלוי? מה החוק שיחליט האם הוא יוציא את המשאבים שלו, נפשיים, רגשיים, כספיים, על המטרה הקרובה או על המטרה הרחוקה יותר? כמה הוא נועש למה? כמה הוא נועש למה? הוא נועש לשתי הדברים. כמה הוא רוצה מה? ברור שזה כמה שהוא רוצה, מה תלוי כמה שהוא רוצה. הוא בסוף עושה את מה שהוא רוצה, אבל מה זה תלוי? לא בפילוסופיה, מה זה תלוי? אולי זמינות, מה שזמין. אבל זמין לך גם להתקרב למטרה הגדולה על חשבון המטרה הקטנה, גם זה זמין. נמאס לו מהמטרה הקטנה. אבל עוד לא נמאס לו, הוא מנסה לשאול אותי איך לגרום לו שימאס לו מהקטנה ושישקיע בגדולה. אז קודם כל בוא ננסה להבין את החוקיות שלפי אתה משקיע בגדולה ולא בקטנה. אז התשובה פשוטה, התשובה היא שיש לכל בן אדם הרבה מטרות. יש לו מטרות קטנות, יש לו מטרות גדולות, אבל יש עוד מטרה אחרת שאתה צריך לקחת אותן בחשבון, שזו המטרה שקוראים לה, אני רוצה להרגיש טוב. זו המטרה הכללית, הפילוסופית הכללית הזאת. עכשיו, המוח שלך, איך הוא מחליט האם להשקיע במטרה הקטנה של עכשיו, ואז ידפוק את המטרה הגדולה, או להשקיע במטרה הגדולה וידפוק את המטרה, איך הוא מחליט? לפי המטרה הנוספת בכלל, יש לך מטרה אחת שהיא חשובה יותר מכל המטרות, שהיא קוראים למטרה להרגיש טוב. יש לך מטרות קטנות, יש לך מטרות גדולות, רחוקות יותר, שדורשות יותר התמדה וזה. ויש מטרה אחרת שהיא הכי גדולה בעולם, שגם אני רוצה להרגיש טוב. ואז המוח שלך עושה שקלול. איפה יש לי אחוז יותר גדול שנרגיש יותר טוב? סיכוי. האם במטרה הזאת או במטרה הזאת. ולפי זה בסוף אתה מחליט. קודם כל תבין לפי מה אתה מחליט שזה יהיה על המטרה הקטנה או על הגדולה. לפי המטרה הנוספת, השלישית, שהיא להרגיש טוב. אתה כאילו בודק איפה להשקיע את המשאבים לפי המטרה הכללית. מה הבנת אותי עד כאן? אחר כך נראה איך לנווט את זה. שאולי בעצם השאלה היא למה אני חושב שאני ארגיש יותר טוב במטרות הקטנות מאשר במטרות הגדולות. לא, את זה אתה כבר חושב עכשיו לזה. את זה אתה כבר חושב. כן. כי אתה משקיע יותר בקטנות מאשר בגדולות. אז אני... כן. כדי לשכנע אותך. לא להשקיע במטרה קטנה, בשביל מטרה גדולה, אנחנו בעצם צריכים להשתמש במטרה העוד יותר גדולה. שהיא להרגיש טוב, ולנסות לשכנע אותך שאם תשקיע במטרה הרחוקה, זה יעשה לך יותר טוב. יש יותר סיכוי שתרגיש בסך הכל הסופי, יותר הסתברות שתרגיש טוב, מאשר בזה. לדוגמה, נגיד שיש לך מקום שמשלמים לך X כסף לחודש, יש מקום שלא משלמים לך משכורת בכלל, אבל במקום שלא משלמים לך בכלל משכורת, יכול להיות שאתה תתאשר בסוף השנה בסכום עולמי. אז אתה בודק, אתה אומר חישוב, מה שווה לי? פה משלמים לי במזומן, פה משלמים לי אולי ואולי. אבל פה אם משלמים לי זה סכום כל כך גדול שבשבילו שווה לי זה. סוג של... ולפי מה אתה בודק? לפי מטרה רחוקה יותר, כאילו אתה משקל את שתי המטרות ביחס למטרה הכללית יותר. אוקיי, אז מה אתה מבין בעצם? מה זה אומר? זה אומר שאם בסופו של דבר אני אאמין שבסך הכל הכלי המטרה החוקה תגרום לי להרגיש יותר טוב. בסך הכל הסופי, בסך הכל הסופי, כי בסך במיידי ברור שהמטרה הקטנה גורם לך להרגיש יותר טוב. כי עובדה שאתה משיג אותה מיד, אתה לא צריך כאילו לחסוך בשביל להשיג אותה, אתה עכשיו משיג אותה. כן, באופן מיידי, אולי זה העניין. במטרות הקטנות עכשיו אני מרגיש טוב. המטרה הגדולה זה אולי מתישהו אני ארגיש את זה, זה משהו ארטילאי כזה, אז איך לגרום לעצמי? וכמו נגיד לדוגמה, נגיד איך הרבי משכנע אותך לוותר על כל החיים בעולם הזה תמורת העולם הבא. הוא אומר לך, תראה, עולם הזה זה במזומן, עולם הבא זה בדחוי,
אבל, ואתה גם לא בטוח שיש, וזה וזה, אבל אומר, אבל תראה, המזומן פה, בסדר, תפסיד 70 שנה, מה קרה? אבל אתה רוצה להפסיד חיי נצח? כן. כאילו, אז אתה יודע, בשביל האופציה של החיי נצח בעוד 70 שנה, אתה אומר, אני מוכן לוותר על המטרות המיידיות. עכשיו, יש כאלה אומרים לו, לא שכנעת אותי, אני רוצה לאכול עכשיו, לא מחר, מחר. יש כאלה אומרים, וואלה, החיים שלי בכל מקרה לא משהו, בוא נוותר עליהם פה. בשביל שנשקיע באדמות על הירח, אולי אף אחד אדמות על הירח, הוא שוות הרבה כסף. לך תדע, אתה מבין? אוקיי, אז מה המסקנה בעצם? כדי לשכנע אותך להשקיע יותר מטרות רחוקות, צריך לגרום לך לחשוב שההשקעה במטרות יותר רחוקות יביאו לך יותר תשואה בסך הכל הכללי, ביחס למטרה הכללית יותר של להרגיש טוב, יותר מאשר להשקיע במטרות הקטנות, נכון? יפה, אוקיי. זה קודם כל התשובה הכללית. עכשיו אם אתה רוצה, תביא דוגמה ספציפית וננתח אותה. אוקיי, דוגמה ספציפית. תן דוגמה. נגיד אני רוצה למצוא עבודה שהיא נגיד יותר מתאימה לכישורים שלי. כן? וזה דורש נגיד... זאת המטרה רחוקה או קצת? נגיד, רחוקה. אוקיי. ונגיד שזה אומר תכנון של כל מיני דברים ולהשקיע, ללמוד, בוא נגיד כל מיני דברים שהם יותר לטווח הרחוק, או סתם לכתוב איזה מאמר ללימודים, לא משנה, כל מיני דברים כאלה. והדבר המיידי זה, לא יודע, פייסבוק, להכין אוכל, לפחיק במחשב, לא משנה, כל דבר שבא באותו רגע. נגיד זאת המטרה המיידית. כאילו יש לך שתי אופציות, אופציה אחת לקום בבוקר ולהסתלבט ולעבוד קצת במה שיוצא, אופציה שנייה להפסיק להסתלבט, ללכת ללמוד וכו' וכו' וכו', בשביל איזו מטרה רחוקה יותר. אוקיי, אז מה אתה מבין בעצם, שלפי מה בסוף אתה מחליט, מה אתה רוצה? אתה רוצה להסתלבט בבוקר, תתרכז טוב טוב בשאלה, תסתלבט אותו, מה אתה רוצה יותר להסתלבט בבוקר או לעשות תואר ראשון וכו' וכו'. לפי מה אתה מחליט בסוף, מה אתה רוצה את זה או את זה? לפי המציאות, מה שקונה זה הטוב המיידי, עד עכשיו. לא, אוקיי, אבל מה אתה רוצה יותר? כאילו, מה אתה באמת רוצה? בוא ננסח את זה אחרת. אוקיי. מה אתה באמת רוצה? להסתלבט בבוקר או ללכת לעשות את הלימודים? מה אתה באמת רוצה? אני רוצה שתיתן לי תשובה שזה לא זה ולא זה. מה אתה באמת רוצה? בסופו של דבר, להגיש טוב. יפה, אתה בכלל, אתה מבחינתך, אם היה אפשר לדלג על הלימודים, היית מדלג עליהם. מה אפשר לדלג על הסתלבט ואפשר להרגיש אותו במיטה, היית מרגיש אותו במיטה. לא, בשביל מה לקום בפייסבוק וזה, אם אפשר בלי זה? אוקיי, אבל מה לעשות? שבשביל קצת להשתעשע צריך פייסבוק, נכון? וזה יפה. אם אתה רוצה להשתעשע הרבה יותר, אתה צריך ללכת לעבוד, ואז אחר כך תוכל להשתעשע יותר. כאילו אם תעבוד קשה, תוכל אחר כך לא לעבוד קשה. זה סוג של פרדוקס כזה. כאילו אם תעבוד, אם תתעלל בעצמך, אחר כך כאילו תוכל ליהנות. משהו כזה, כאילו תחסוך הרבה, ואז ש... תחיה יותר ואז תוכל לבזבז. לבזבז זה לא תוכל לבזבז מחר. כל מיני מחשבות כאלה. אוקיי, עכשיו, אז מה זה בעצם אומר? שמה יגרום לך להחליט, נמאס לי להתבטל, אני רוצה לקום, ללכת, למצוא עבודה מסודרת ולימודים? על ידי שהדברים הקטנים ייתנו לך פחות הנאה, ושהדברים הגדולים, פה אתה תהיה משוכנע שהם ייתנו לך הנאה מאוד גדולה. אתה הבנת את החשיבה? כן, אני צריך שהוא לשכנע את עצמך. בסדר, אנחנו מדברים על זה, קודם כל מנתחים כאילו מה האופציות. יכול להיות שאין, יכול להיות שאין פתרון. יכול להיות שאין פתרון, אתה יודע, כי רואים קודם כל מה הדרך. אוקיי. זאת אומרת, אם המטרות הקטנות ייתנו לך פחות תועלת, פחות הנאה, נגיד שיום אחד פרימה יש לך מהפייסבוק בלי קשר לכלום, ואם המטרות הגדולות ייצגו עבורך איזה דברים מאוד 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 גדולים, אז ממילא נתב הדברים, אתה תשקיע יותר מטרות הגדולות. יפה, עכשיו, מה צריך לעשות? עכשיו, מה האמת? מה עדיף להשקיע בזה או בזה? האמת המוחלטת? כן, מה האמת המוחלטת? המוחלטת. יפה, לא משנה. יפה, אז קודם כל האמת המוחלטת זה לא משנה. עכשיו, מה האמת המוחלטת? שמה יותר טוב, המטרות הגדולות או הקטנות? תשובה, בכל אחד יש יתרונות וחסרונות. יפה. ופה נכנס לעניין החשיבה היחסית. זאת אומרת, שפה עכשיו אתה צריך להתחיל לשקר קצת. זה אומר שעל המטרות הקטנות אתה צריך לשקר ולראות את החסרונות שלהם, ועל המטרות הגדולות אתה צריך לשקר ולראות את היתרונות שלהם. ולשקר, על המטרות הגדולות להתחיל לראות רק יתרונות, על ההנאות הקטנות להתחיל לראות רק חסרונות, שזה שקר. לדוגמה, מה החסרונות בלקום בבוקר ולגלוש בפייסבוק? מה היתרונות בזה?
היתרונות שזה... אין יתרונות, אין יותר יתרונות. מה החסרונות? זה מבזבז את הזמן. יפה. זה גם מבזבז את הזמן או רק מבזבז את הזמן? זה גם מבזבז את הזמן. לא, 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 לא. אז תלוי לאיפה אתה רוצה להגיע. אם אתה רוצה להגיע למצב, להרגיש בנוח עם עצמך, אז תגיד את האמת, תגיד, זה גם מבזבז את הזמן, וזה גם כיף. אבל אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה משנה את עצמך, אתה שקר את עצמך, ותגיד, מה פתאום, זה לא גם מבזבז את הזמן, זה רק מבזבז את הזמן. אוקיי. מה זאת הכוונה? אבל איך אני יכול לשקר לעצמך? אתם, הבנתם את הכוונה? אם רע לך למה שאתה עושה, אז תגיד את האמת, נכון, יש בזה גם חסרונות, אבל גם יתרונות. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לשנות את מה שאני עושה, אז אתה בעצם צריך להגיד שפה זה רק רע, וששם זה רק טוב. אבל איך אני אצליח לשקר לעצמי אם אני יודע שזה שקר? אם אתה רוצה לעבור, אתה צריך מה, אתה לא יודע לשקר? לעצמי, באופן מובן. יש לי שאלה, מה אתה מעדיף לשקר? מה יותר קל לך, לשקר את עצמך או להגיד את האמת? להגיד את האמת. אוקיי, אז אם אתה רוצה את האמת, האמת היא שזה לא משנה מה אתה עושה, תקבל את עצמך איך שאתה. עזוב אותך, למה להתמיד על המטרות הגדולות? תצמד לאמת, שזה לא משנה, תמשיך להתבטל ככה עד המוות, מה אכפת לך? לא? אבל אתה אומר, קשה לי להיצמד לאמת הזאת, נכון? כן. אתה יודע, שקר. אם אתה נצמד לאמת, אז מה אכפת לך מה אתה עושה בכלל? מה זה משנה לך איך אתה מעביר את החיים שלך? מה אכפת לך אם אתה מתבטל או עובד או עובד? אבל אם יש בשני צדדים, צד אחד שמשהו זה לא משנה... אם אומרים לך, אתה מת מחר, היית מעדיף את היום האחרון שלך בחיים להקדיש אותו ללימודים אקדמיים או לבטלה בפייסבוק? יש לך שתי אופציות, זהו, זה מה אתה לוקח? נראה לי לא זה בטלה, אבל אחרת, כן. אוקיי, אחרת, יפה, אוקיי. אז אם אומרים לך, נגיד, שאתה מת עוד יומיים, מה אתה מעדיף, את זה או את זה? גם את הבטלה, רוב הסיכוי את הבטלה. יפה, אז מה אכפת לך? בסדר, כאילו, אתה יודע. אבל אתה אומר, אבל זה אמיתי מדי, כאילו, תראה, מה האמת? האמת היא שאתה בסדר איך שאתה, שאתה לא צריך לשנות כלום. בא לך להתבטל, תתבטל. אם יש לך להתבטל, יבוא לך לעשות משהו אחר, תעשה משהו אחר, זאת האמת. עכשיו אתה אומר, לא בא לי על האמת הזאת, אני רוצה למצוא במה אני לא בסדר ולהחליט שאני צריך לשנות את עצמי. סבבה, תשקר עוד קצת. ואם אתה כבר משקר שאתה לא בסדר, אתה תשקר שאתה עוד קצת לא בסדר, ואז יהיה לך מוטיבציה לשנות את עצמך. אם אתה נצמד לאמת, אין הבדל. מה אם יש קונפליקט? אם אתה רוצה לשנות, אז תגיד שיש הבדל. מה אם יש קונפליקט פנימי בתוכי? בין הצד שיודע את האמת, שאומר שזה לא משנה. שלא יודע את האמת, שאומר זה כן משנה. כאילו אתה גם לא מצליח להגיד את האמת יותר מדי וגם לא מצליח לשקר יותר מדי. בדיוק. כאילו אם היית יותר איש אמת, לא אכפת לך מה אתה עושה. אם היית יותר שקרן, כבר היית משקר את עצמך שזה מאוד גרוע להתבטל ושצריך ללמוד וכאלה. לא, אני כבר לא מצליח לשקר לעצמך. טוב, אז מה עושים כשאתה לא מצליח לא להגיד את האמת ולא לשקר? תשובה. מה התשובה? נו, מה התשובה? נו, מה התשובה? מה עושים כשלא מצליחים לא ללכת לצד הזה ולא לצד הזה? מה עושים? סובלים. מה התשובה? אם אתה לא מצליח לא להיות בחמים ולא להיות בקרים, אז אתה חצי גוף חם, חצי גוף קר, אתה סובב, זה הכל. לא. עכשיו, מה האופציות שלך? או לסבול מזה שאתה במצב הקונפליקט, או לסבול מזה שאתה צריך להתאמץ להגיד יותר את האמת שזה לא משנה מה אתה עושה, או לסבול מזה שאתה צריך לשקר קצת ולהגיד שתפסיק לחשוב שזה לא משנה, זה מאוד משנה, תפסיק לבזבז את הזמן, אתה רק מבזבז את הזמן, אתה פוגע בעצמך, אתה פוגע בעתיד שלך, אתה לא ממש את עצמך, איך אתה מבזבז את החיים, מה אתה חושב שבאת לעולם שיגוש בפייסבוק, מה זה הדברים האלה, אתה צריך לפתח את עצמך, יש לך פוטנציאל גדול, אתה צריך להשקיע, יש לך, לך תלמד, תתפתח, תעשה וזה, ותשקיע, ואל תשקר שזה טוב, פייסבוק, פייסבוק זה רק רע, ופייסבוק זה הסם הכי גדול שיקרה לך הפעם, הדבר הכי טוב שיקרה לך הפעם זה שתלמד, ושתתפתח, ושתצליח, וזהו, אם רע לך מזה, אתה יודע שלפחות בתמורה אתה מקבל את ההצלחה. אני יודע אבל שאני לא משתמש באמת בתור שקר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני אומר לעצמי שיש מכל שאומר, זה לא משנה מה אני אעשה ככה או ככה, זה לא משנה. אבל זה בעצם מניפולציה כדי לא לעשות... אבל מה אתה חושב? למה מניפולציה? זה גם יכול להיות. סליחה, אם אני אומר לך נגיד שתכבד את הפלאפון שלך עכשיו, הוא מצלצל, תשתיק אותו. מה אתה תגיד לי? תקשיב, הטלפון שלך מצלצל, תשתיק אותו. עכשיו הוא מצלצל. לא, עכשיו הוא מצלצל, תשתיק אותו. אני יכול לצלצל. אולי אתה עושה למניפולציה, כי לא בא לך לשתיק אותו. אם אני אומר לך עכשיו תשתיק את הפלאפון, מה אתה אומר לי? הוא לא מצלצל, נכון? יפה. עכשיו, איך אנחנו נדע אם הוא באמת לא מצלצל, או שפשוט הוא מצלצל, ואתה עושה למניפולציה, ואתה אומר לי שהוא לא מצלצל, כי לא בא לך לשתיק אותו. לא יודע. זה אותו דבר. כאילו, זה אותו דבר.
אם אתה חושב שאתה בסדר איך שאתה, מה אתה אומר? אני חושב שאני בסדר איך שאני, אבל אולי אני עושה לה מניפולציה כי לא בא לי להתאמץ. נניח. אבל אין לזה סוף. אתה מגיע הביתה, ואז עובר לך בראש, אולי אני צריך לנקות את הרצפה, ואז אתה מסתכל, אתה רואה שהיא נקייה. ואז אתה אומר, אולי אני משקר את עצמי שהיא נקייה, כי אין לי כוח לנקות אותה. אבל היא באמת נקייה. כאילו אין איזה פתרון. כאילו מה, אתה רוצה לשגר את עצמך? אם אתה חושב שהאמת היא שאתה בסדר, אז אתה בסדר. כאילו מה, כאילו... אלא מה, שאתה לא באמת בטוח שאתה בסדר. אתה לא באמת בטוח שאתה בסדר, לכן אתה חושב, אולי אני משקר את עצמי שאני בסדר. מה אתה מבין? אני אומר לך, זה החוקים, זה מה יש, כאילו, זה חוקה המשחק. מה אני מבין? שאני באיזה מצב באמצע בין לבין. אני חושב שנראה לי יותר קל לי כבר ללכת לאמת מאשר לשקר לעצמי יותר. אני אומר לך כזה דבר, תראה, שלמות, בכל מקרה אין פה. אם אתה תלמד, יהיה לך רע מזה שאתה לומד, אם אתה תתבטל, יהיה לך רע מזה שאתה מתבטל. בכל מקרה צריך לסבול ממשהו. לא, בכל מקרה, צפה פגיעה. מצד שני, גם בכל דבר גם כן יש דבר טוב, כי אם אתה מתבטל כפה שאתה מתבטל, אם אתה עובד כפה שאתה יש לך מזכורת, בסדר, אתה בכל מקרה נהנה וסובל ממשהו, בכל מקרה. קודם כל, אל תצפה למושלם. בסדר, יש לך בחירה. יש יתרונות וחסרונות, יש יתרונות וחסרונות בלהתבטל, יש יתרונות וחסרונות בלעבוד. זאת האמת. יש מלא אנשים שהם אנשי עסקים מאוד מוצלחים, שהסיבה שהם ממשיכים לעבוד גם אחרי שיש להם כסף וכל זה, כי הם מפחדים שאם הם יתבטלו, אז כאילו פתאום תיכנס להם מחשבה שתגיד להם, רגע, בשביל מה עבדתם כל כך קשה? לא היה כבר עדיף להתבטל מלכתחילה? אז הם כאילו בשביל לברוח במחשבה הזאת, אז הם אומרים, לא, לא, אנחנו צריכים לעבוד, העיקר זה לעבוד. תבין, כי יש אנשים שבתת מודע שלהם, אומרים מה, לא היה עדיף כבר להתבטל וזהו, כאילו מי צריך את כל הברדק הזה? כאילו הרי בסופו של דבר אתה בכל מקרה מרוצה, בשביל מה להתאמץ כל כך הרבה? תבין? בצד שני, יש הרבה בטלנים, שהם כאילו נראים לך מאושרים, ובתת מודע שלהם אומרים, מה, לא היה עדיף להעביר את החיים אחרת, במקום להתבטל, ללכת, ללמוד, לעשות משהו עם עצמי. שניהם, כאילו, כל אחד מתלונן, ההוא שמתבטל, אומר, חבל שכשהייתי צעיר הלכתי ללמוד. הוא שכשהלך ללמוד, שהוא מבוגר, אומר, תראה, מה יצא לי מזה? כבר עדיף שהייתי מתבטל. אתה מבין? שניהם מתלוננים. יפה, אז זה הסיפור. ולכן אני חוזר